הקדוש ברוך הוא. צור פנים פועלו, לכל דרך המשפט, באמונה ונעדר, צדיק וישר הוא. וכל העצה והמלמידה, שמחכבות הכל בבני אדם, לתת כפניכם וכפים על עליו. להטיף ישר ותרומת עבור, ונתן, ומלכה, בשם הזמן נבואה, וחוק הקר ולא יספיק, ירמה להשיב אותו, ולא יהיה. דבר על זה ככה והזמן נברא מירותו ימי חוקה וישמח פורקנה ויברא שיבה וחייכון וירוכון וחיי תפול בישראל והגרה ושמח ישראל ויבואו ויש מהרם מבורך לעולם המאה בים יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלל ויתהלל נשמע וקדושה ואלן וכל ברכתה ושירתה משפחתה ומקרתה ואווירה ועלמה ועבור יהי שלווה רבה ונשמיה וחיים טובים עלינו ועל כל עם ישראל ויבואו ועושה שלום ויבואו ועושה שלום עליכם ועל כל עם ישראל מישהו רוצה לדבר? כן. אז יש לנו... חיים בואי, תחכי כאן. משפחה וחברים, היום אנחנו נפרדים מצבי אבא שלנו. אנחנו מתעסקים כאן היום לזכור ולחגוג את חייו המרשימים של אדם שנגע לליבם של כל מי שהתמזל מזלו להכיר אותו. בגילו המופלג מעל 95 שנים הוא משאיר אחריו מורשת של חוכמה, טוב לב ואהבה. אבא נולד לתוך עולם שונה מזה שאנחנו מכירים היום. הוא היה עד לגאות ושפל של עשרות שנים, החל בקשיי החיים של ילד במדינה חדשה כאשר היגר עם הוריו מפולין לישראל, עבור בהצטיינות בלימודים, שירות משמעותי בצבא במלחמת העצמאות ולאחריה, שירות המדינה במשרד האוצר ובעיריית נתניה, והתנדבות בארגונים שתומכים בחלשים ובנזקקים. אבא ניווט את החיים בחוסן ובחן. מסעו היה דוגמה להתמודדות עם קשיים, התגברות על אתגרים ואימוץ ההנאות שהחיים הציעו. בעודנו חושבים על 95 שנותיו, נזכור את אין ספור הסיפורים שחלק איתנו. כל אחד מהם מהווה חוט ברקמת התמונה העשירה של חייו. החוויות שלו לא היו רק אבני דרך, אלא שיעורים שלימדו אותנו את הערך של עבודה קשה, התמדה וחמלה. בחייו המשפחה תפסה מקום מיוחד. אבא היה בן זוג אוהב לאמא, נעמי, פורה תומך ואוהב, וסבא נלהב מיטיב לחמשת אחיו ואחיותיו. מעבר למשפחתו, אבא היה עמוד תווך בקהילתו בנתניה, תמיד מוכן להושיט יד ולעזור למי שזקוק לכך. בעודנו נפרדים ממנו היום, עלינו להצטער פחות על לכתו וזוכרנו את החיים הטובים והמלאים שהיו לו. ב-95 שנותיו הוא ראה ואף לקח חלק בהיסטוריה המתפתחת של המדינה, וגם ידע ליהנות מהיופי של הרגעים הפשוטים. אבא הותיר אחריו מורשת של אהבה וחוכמה, של שמחת החיים שלו וכמובן במשפחה הגדולה והילדות שלו. אבא נפרד מאיתנו מוקף באהבה של משפחתו המורחבת ושל עדנה, שפה עומדת, עדנה ומרסלה, הנפלאות והנאמנות ללא גבול. נוח על משכבך בשלום אבי יקר, רוחך חיה בליבם של כל מי שהתמזל מזליו להכיר אותך. אני רוצה רק להתייחס לקהל שהגיע, כמו בלוויה השנייה, ובגיל כזה חשבתי שכבר אין חברים ואין משפחה, ואם יהיה מניין זה יהיה טוב. אבל אני שמח שכל המשפחה וכל החברים שלנו הגיעו, אני מודה לכם, ונתראה רק בשמחה. אמן. עדנה. שלום לכולם.
אני עדנה, המטפלת של בת צבי 10 שנים, בדיוק מדצמבר 25. אבא, 10 שנים, מטפלת שלך. It's a blessing to me because I've learned a lot and I feel you treat me as your daughter. And you always tell me, "Aki mo bat shiri." לפני כמה שנים, נעמי אתה שומעת מכולם מטפלות, קוראים לך אבא, ואתה אמרת לי גם למה אתה לא קוראת לי אבא, ומאז אני כבר קוראת לך גם אבא, ואתה כל כך שמח. אבא, אתה לא נתתי לי לטפל לך מאוד קשה, וזה לא בשבילי, זה לא מספיק. אני מקווה שאתה נותנת לי לטפל לך מאוד קשה, אפילו אתה לא עושה פיפי בביתה, אתה לא עושה קאטי בביתה, אתה תמיד אמרת לי, תעשי לי. אין לי כבר מה להגיד, בוקר טוב, אבא, מה אתה רוצה לאכול? מה אתה רוצה? אין לי איפה מה לבשל, אתה אוהב מרק גריסים, זה כל כך קשה לי. שלום לכולם. אני עדנה, המטפלת של בת צבי 10 שנים, בדיוק מדצמבר 25. אבא, 10 שנים, מטפלת שלך. It's a blessing to me because I've learned a lot and I feel you treat me as your daughter. And you always tell me, "Aki mo bat shiri." לפני כמה שנים, נעמי אתה שומעת מכולם מטפלות, קוראים לך אבא, ואתה אמרת לי גם למה אתה לא קוראת לי אבא, ומאז אני כבר קוראת לך גם אבא, ואתה כל כך שמח. אבא, אתה לא נתתי לי לטפל לך מאוד קשה, וזה לא בשבילי, זה לא מספיק. אני מקווה שאתה נותנת לי לטפל לך מאוד קשה, אפילו אתה לא עושה פיפי בביתה, אתה לא עושה קאטי בביתה, אתה תמיד אמרת לי, תעשי לי. אין לי כבר מה להגיד, בוקר טוב, אבא, מה אתה רוצה לאכול? מה אתה רוצה? אין לי איפה מה לבשל, אתה אוהב מרק גריסים, זה כל כך קשה לי. תגיד לה, אני אוהבת אתכם מאוד, תעזרי לי. פליז, מאוד, to Gilad's family. I am so blessed because you are always by my side. I can ask for more. This family empathy towards us, their parents, caregiver, really beyond measure. With pride and honor, this family who treated me as a human, not a nightmare caregiver. הם כמו משפחה שלי והם נתת לי אהבה מאוד, זה כמו, אני לא הרגשתי אפילו, אני לא הולכת הביתה בגלל אני יודעת שהם אוהבים אותי מאוד. רוני ועופר, תודה רבה. שרה ותגיד, תודה רבה. ואורן ומיני, אני אוהבת אתכם. אבל אני מאוד, ואני אוהבת אתכם. שלום. Till we met again, Saba.
Agidlaan yung helmet kay Meod at really. You please Meod to Gilad's family. I am so blessed because you are always by my side. I can ask for more. This family empathy towards us, their parents, caregiver, really beyond measure. With pride and honor, this family who treated me as a human, not a nightmare caregiver. Hem kimumis pakasyalim, hem natatli, ahaba meod, zikimu, anilo, kirkastia pero nilo, lekit abayta, biglang alinyo, dati hem mo, abimuti meod. Ronnie me offer, sudaraba, Sarah, Begagit, sudaraba, Beoren, Mini, Kem, Amal, Israel, where you have a good God. Shalom, shalom. Till we met again, Sabbath. את ההומור, את האיחולים והמילים מלאי האהבה. אפשר ליטוף את לחיצת היד החזקה והיציבה, את הלחיים עד הסוף. האהבה שלך פה עם משהו. אפשר בבקשה הודעה חמור מהגנה? ואנחנו אפשר בבקשה. Hindi ko naman nasabi yung mga nasulat ko. Ha? Tama lang. Naano mo yung iba?
Doon ka, ito sa harapan. No, pag-insyo ko lang.
Doon ka lang sa malayo lang. Ah? Doon ka sa malayo lang. Doon ka sa malayo para makuha lang. Hmm? Hindi, mag-video ka doon sa malayo. Doon? מי שאמר לתת את זה? לא, אני הלכתי והרגשתי צורך. עכשיו אני התבגרתי ב3 שנים. לדוד שלי. לא, מבחינת אני שפלי מים. עמדתי, אמרו לי מה? לא. ראשון מספר 1, אנחנו מספר 2. אני עוד קצת גם בשבילי. כשבעלי נפטר אז אני הלכתי. אני קבוע למעלה לא הלכתי. זה עולה ישר שכל הדברים שמחנכים אותם בדיוק בצד. לא. אתה יודע מה בטבע של אסטרה היה אסטרה בתחילת המלחמה. עשירים? אבל האמת, משפטי אדוני אמת צפו יחדיו, אשר דבר מלך שלטון, מי אומר לו מה תעשה, ובאחד משבנו, ונפשו ותרייס, אז כי אינו שימה, ולעם תולע, צור תמיד פועלו, בכל דרך המשפט, אלו אמונה ונעוות, צדיק וישר הוא, דיין האמת, שופט צדק ואמת, ברוך דיין האמת, בכל משפטיו, צדק ואמת.
דהוא עתיד להכחדה ולהחיה, מתייה ולהעסקה, יתכון לחיי עלמה ולמבני קרתת ירושלים, ולשכלל להיכלה בגבה, ולמעקר פולחנה נוכרעה מערעה, ולהטבה פולחנה דשמיא לעזרה, וימליך קודשה בריחו במלכותי ויקרה, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. אמן. בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריחו אמן. לעלמה לעילה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל עם ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, למעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהיר נשמת האיש החשוב והיקר צבי בן משה, שהלך לעולמו, בעבור שאנו מתפללים עילוי נשמתו, בגן עדן תהא מנוחתו, לכן בעל הרחמים יסתרהו, בסתר כנפיו לעולמים, ויצור ביצור חיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, ינוח בשלום משכבו, ונאמר אמן. האיש החשוב והיקר צבי בן משה משפט גלעד, אנו מבקשים חסדה בשם חברת קדישא, בשם בנך, כל משפטך, שניך, ידידיך, שתלך בשלום, תנוח בשלום, להתקיים בנו מקרא שכתוב, בלע מוות לנצח, ומחר השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, ובא לציון גואל, ונאמר אמן. נשים את שמאל על הקבר, ובקש מחילה. את שמאל, על הקבר. פתאום אני רואה את יוני. אני מאוהבת אותך. Sino ikaw muna po. Dali mo.
זה יופי, זה כמו חתונה שנייה, חזרו להיות ביחד. אם לנעמי כתבנו צבי לכל המשפחה, אז צבי יכתוב מנעמי בכלל? שתואם. 3.5 שנים. היה לו תחת לעצמו. 3.5 שנים.